כתבנו הצבאי נועם אמיר, במערכת הביטחון עוקבים בדאגה אחר המצוקה הקשה שיש בעזה. האם זה יכול להשפיע על הפעילות בגבול? כן, זה יכול להשפיע, זה כבר משפיע, מכיוון שאנחנו רגילים לכך שכשעזה נכנסת למצוקה הומניטרית, אז אנחנו רואים הרבה מאוד פלסטינים שמתקרבים לעבר הגדר, מנסים להתחמק מהרצועה לתקופה מסוימת, להיכנס לישראל, לעבוד, לנסות להשיג פרנסה, ואם נתפסים בגדר, אז גם מעצר בבסיס צבאי עם אוכל טוב, זה גם כן איזושהי נחמה מסוימת. בהקשר הזה צריך לומר, הערב ניסיון חדירה של ארבעה פלסטינים מכיוון רצועת עזה לתוך שטח ישראל. הם חצו את הגדר מדרום רצועת עזה, הם עוברים לחקירה אצל השב"כ, שבחליהם לא פחות מסכינים, ואפילו אקדח. סביר להניח במקרה הספציפי הזה שלא מדובר באירוע הומניטרי, אלא באמת באירוע פחאי, חבר'ה שבאו לבצע פה פיגוע על הגדר, וזה מתחבר לעובדה שחמאס ממשיך לעודד את הצעירים, את הפלסטינים, לבוא ולבצע פיגועים על הגדר. לצד זה, דנה, השאלה אם עזה נכנסת או לא נכנסת למצוקה הומניטרית היא כבר לא שאלה, היא כבר עובדה בשטח. כי כשמסתכלים על המציאות ברצועת עזה, כן, העובדה שכבר לא חופרים כל כך הרבה מנהרות, מכיוון שמבינים שזה לא הולך לשום מקום, וזה בא לידי ביטוי בירידה של הכניסה של הסחורות. עזה קונה פחות מ-1,500 מסעיות ביום לעד 400 מסעיות כן, ביום. כן, והערב דווח על פיצוץ בעזה שגרם לנפגעים רבים שם. מה קרה שם בדיוק? זה נראה כמו משהו שיותר דומה לאיזה ריב חמולות בתוך הרצועה עצמה, בינם לבין עצמה. השיח פה באמת מדבר על התקוממות של בינם לבין עצמה, ריב חמולות בעזה לא חסרות כאלה. חלק מהם עושים אבדציה, שדרוג לארגוני טרור סוררים, וחלק מהם נשארים. הניסיון הגדול שלנו מלמד שאיפה שיש כאוס מנהיגותי, כן, יש בעיקר ניסיון אז לשלוט בשטח. זה כמו שאנחנו קוראים בישראל שוק אפור, פרוטקשן וכהנה. שם זה חמולות שמנסות לתפוס אזורים ולשלוט בהם גם כלכלית. אגב, עזה מתבשרת היום בשורה רעה, צריך לומר. אבו מאזן, לא פחות ולא יותר, מחליט להשית על הרצועה מס חדש, מס ערך מוסף, בדיוק כמו המע"מ שלנו. זאת, כן, מכה אנושה לתושבים. אבל מצד שני, ישראל מכניסה לשם גנרטור. כי ישראל מבינה שגם החורף הזה, שהוא חורף קשה, וגם העובדה שיש בעיה קשה שם מבחינת היכולת לשלם חשמל, אז משלמים על חשמל באמצעות דלק, באמצעות גנרטורים, וזה בעיקר כדי לתת שם עוד קצת חמצן. בישראל ערים למצוקה ההומניטרית. המערכת הביטחונית ממליצה לדרג המדיני לשחרר קצת את הרצועה סביב הרצועה, כלומר, להכניס יותר פועלים, לבדוק יותר אופציות אחרות. הסיפור הגדול כאן, דנה, זה הסיפור של אבו מאזן מול חמאס, כל הסיפור הזה של הפיוס הפלסטיני שצריך כבר להתפוצץ, אחרת הסיפור שם באמת מתבקע. כן, ריקלין, נראה שעזה על סף פיצוץ, ישראל עושה צעדים הומניטריים, ובתמורה חמושים מנסים לחדור לשטחה. כן, כי כל הזמן יש איזה סוג של לחץ. תשימו לב, אני דיברתי על זה נועם עוד לפני השידור, שברגע שישראל אפשרה בעצם את חידוש החשמל בעזה, את ההספקה שלו, שאלתי את נועה, מה אתה אומר? אז זה בעצם כמעט ירי הטילים וירי מכל סוג שהוא, למעט נדמה לפני מספר הימים, איזה שתי מרגמות, כמעט פסק לחלוטין. כלומר, יש פה איזה משחק מצידם, אנחנו לוחצים עליכם, אנחנו רוצים דברים. תראו, המצב בעזה נורא, כי חמאס, צריך להגיד, הרשות הפלסטינית קיבלה כסף יותר מאשר יפן וגרמניה ביחד בתורנית מרשל אחרי מלחמת העולם השנייה. הם בוחרים לקחת את הכסף הזה, במקום לפתח אותו, את האוכלוסייה המסכנה שלהם, הם בוחרים להשקיע בנשק ובמנהרות. ועד שהם לא יחדלו מזה, המצב שם יהיה בקנטים.